שלום חברים, תראו אני לגמרי מבין למה עדיין לא חזרתם מהחל"ת. גם אני נהניתי מהחל"ת. עד שהמדינה החליטה שזה לא כלכלי לשלם לאנשים כדי שישבו בבית וישפטו את הלבוש של מגישי חדשות. אגב, זה מספר המשרות בשיווק ומכירות שמפורסמות כרגע ב-All Jobs, ואנשים חוטפים אותן מהר יותר מזן דלתא בנתב"ג. אז בכל הרגע שאתם צוחקים בהגזמה מבטיחה בוואטסאפ כדי שחבר לא יעלה, במקום לשלוח קורות חיים, עוד משרה שווה נתפסת. אז יכנסו עכשיו ל-All Jobs ומצאו את המשרה שאתם באמת רוצים, לפני שמישהו אחר ייקח אותה. יואו, שברת אותי, אני מת. פיפי הפיפים.